טוב, טוב. בשיעור הקודם דיברנו על החלטתו של הרב להתייצב בחזית, בחזית המאבק של התחייה הלאומית במקום שבאותו זמן היה המקום החשוב ביותר, יפו, סביבה המושבות החדשות, שם נרקמו החיים החדשים בארץ ישראל והרב הבין שמה שהתרחש בארץ ישראל יקרין על העם כולו, למרות שרובו המוחלט של עם ישראל לא היה בארץ ישראל, הייתה פה קבוצה יחסית מאוד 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 קטנה מתוך העם כולו, אבל הרב הבין שזו העמדה החשובה ביותר ואליה הוא נשא פניו למרות שניסו להניא אותו מכאן. ראינו את מכתבו של הרב זאב יבץ, שאמר לו תלך לכל מקום, רק לא ליפו. שם בלשון שלנו יאכלו אותך, אבל הרב אמר אדרבה, לשם אני הולך. Uh, הרב uh, היה איש חזון גדול, והוא היה, צפה למרחוק, זה ברור, אנחנו מכירים אותו בעיקר מהכתבים שהוא השאיר, מהדברים הנפלאים שהוא כתב. אבל פחות מכירים אותו uh, מהצד uh, של העסקנות הציבורית, אם נקרא לה כך. הדברים המעשיים שאותם הוא ניסה לקדם. האגרות מספקות הצצה אל התחום הזה, ובמסגרת מה שאנחנו מבקשים להראות, והוא האומץ הרב של הרב בחיים הציבוריים שלו, אני מבקש לגעת בכמה וכמה תחומים שבהם נראה כיצד הרב פעל, ובמיוחד כיצד מה שהתרחש באותו זמן בארץ ישראל, מסגר תבניות שהן קיימות עד היום. כפי שראינו את זה כבר בכמה נושאים, נראה את זה גם בנושא הזה. ואני מבקש היום להתחיל לעסוק בשדה החינוך. מה היה המצב בזמנו של הרב, כשהוא היה הרב ביפו? ואנחנו נראה כיצד דברים שהתחילו להתעצב אז, קיימים בעצם עד היום. החינוך הוא כמובן בבת עינו של כל יהודי, ובבת עינו של כל רב ומנהיג עדה, ובוודאי כשהרב מגיע ליפו, והוא חי גם על יפו וגם על המושבות, הנושא של החינוך מאוד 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 קרוב לליבו. והרב פעל רבות בתחום הזה, והוא ניסה לבנות, לעשות, ליצור ולהשפיע. בתחום הזה. אנחנו נבחן מעט מהדברים שהוא עשה מפני שיש שפע של אגרות שמדברות על, על הנושא הזה של החינוך, מדברים על, בעיקר על תקופת יפו. וכדי שנקבל תמונת מצב, אז אנחנו נזדקק לדברים שהרב בעצמו כתב. הרב צילם תמונת מצב, זו הייתה גם אחת מהיכולות שלו לדעת להבחין ולאבחן. ואנחנו נלמד חלק מגרת תכ"ז. זו אגרת חשובה מכמה בחינות. היא נכתבה, כפי שאתם רואים, הדף שלפניכם, בכ"ה באייר תרע"ב. המועד הזה הוא זמן קצר, ממש ימים ספורים, לפני שנפתחה הכנסייה המייסדת של תנועת אגודת ישראל. אנחנו כבר דיברנו על התנועה הזאת, תנועת אגודת ישראל. ו ופתחנו את השיעורים שלנו על האיגרות, באיגרת שהרב כתב לנוח גוטליב שנה לאחר מכן, בתרשע"ג. וכאן זו איגרת שנכתבה מיפו. הפתיחה של האיגרת לא לפניכם, היא חשובה מאוד, ואנחנו מן הסתם עוד נגיע אליה. הרב הוזמן אל, ה אל היסוד של תנועת אגודת ישראל. הוא לא יכול היה אז, תנועת המטוסים, לא, לא הייתה כפי שבימינו שאתה טס, מגיע, יורד, יכול להיות ככה לשעות כמה ימים, זה לא עבד כך, ולכן הרב לא יכול היה לנסוע לאירופה על מנת למסור את הגלגל לבוא, ולכן, ולכן הוא כתב מכתב, איגרת אל הכינוס, ובין היתר הוא צילם את תמונת המצב בארץ ישראל. הוא דיבר על החינוך, אבל כפי שנראה, הוא בעצם מצלם תמונת מצב. אז בואו נראה. קודם כל, לגרות ראייה, כרך ב' ז' לאות קדושת הדרד כבוד הכנסת הגדולה, אגודת ישראל, שלום מוערכה מקודש. הרב כמובן כותב, מאוד בכבוד, היו שם eh, גדולי הדור, גם eh, מהציבור eh, של הליטאי, eh, נאמר, את, את הבני החכמים הגדולים eh, של הדור, היו שם, eh, eh, היה שם חפץ חיים. Eh, בראשם, והיו עוד נוספים, שכמובן הרב העריץ אותו, היו ביניהם יחסי ידידות מאוד קרובים, ועוד גדולי ישראל נוספים, וגם מן העולם החסידי, האדמו"רים הגדולים של אירופה. והרב כותב בעניין החינוך כך, זה, זה מופיע בהמשך האיגרת ואותה אנחנו נקרא: נשוב לארץ ישראל. כאן אנו מוצאים שלושה כוחות יסודיים. שעל כל אחד מהם בפני עצמו בנויים מוסדות של חינוך ושל חסד ועבודה. כלומר, הרב אומר, מדובר פה על שלושה זרמים שאפשר לאפיין, שקיימים עכשיו, תרע"ב, זאת אומרת, שנתיים לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה, שכבר הם גימשו איזושהי צורה, והם קיימים ב, לא, לא רק בעיני החינוך, אלא גם במקומות נוספים. האחד הוא הכוח העתיק. המוחזק ביישובנו הקדוש הישן מקדמת דנא, הוא מתקבל פה ליישוב הישן, הוא מקדמת דנא, כשמו כן הוא, היישוב הישן, הכנוס הרבה בקדושתו הפנימית, הזורע הלאה כל שכלול חדש באיזה צורה שיהיה. שימו לב, יש פה ביקורת מרומזת. הרב אומר, היישוב הישן שלא מוכן לקבל שום שכלול חדש, באיזה צורה שיהיה. כלומר, דבר ראשון, יש אולי דברים ש... שאולי כדאי להכניס, כן? אפילו בצורה החיצונית של הדברים. לא מדבר על תוכן, מדבר על מסגרת. שום דבר. זאת אומרת, בדיוק כמו שחינכנו ולימדנו לפני מאה ומאתיים שנה, כך אנחנו נמשיך. ובתוכן, האוסר בחדריו וישיבותיו כל שפה זרה. ואפילו שפת הממשלה והמדינה, וכל לימוד של חול, אפילו יותר מוכרח בחיים. זאת אומרת, שם לומדים ביידיש, מדברים ביידיש, לא שייך להכניס שם שפה זרה, כן, באותה זמן, מהי שפת המדינה, אינני יודע, הוא מתכוון לטורקית, אינני יודע מה הוא מתכוון, אבל, אבל הכוונה היא, שום דבר חוץ מאשר הקודש, והקודש הישן, כפי שהיה מורגל, שם לא מדברים בעברית, לא מלמדים בעברית. כמובן. זה אפילו יותר מוכרח בחיים. כלומר, אולי יש כמה דברים שאולי כדאי ללמד, שהוא מוכרח, אסור לגעת. יש חרם, צריך לדעת, הרב לא כותב את זה כאן, ויש חרם בירושלים על, על כל מוסדות החינוך, שלא להכניס שום דבר, שום דבר. המנהג את חניכיו בתכסיס חיצוני ישן נושן. כמו שאמרנו, גם זה עם החיצוניים, כן. אין איזה פדגוגיה מיוחדת, חדשנית או שונה, אותו דבר. ולא נזכר לשנות בו כל דהוא לפי דרישות החיים החדשים. אשר באו לרגלי המון רב של אחינו הבאים ממערב ומאירופה בכללה, שטעמם דורש כבר בחוזקה, גם מראי השם וחושבי שמו, להביט על התכסיס החיצוני היותר מיושן, שהיה מקומו מכיר אותו בעת אשר ארץ ישראל הייתה פינה נבדלת מכל המון חיים. בעין של תימהון והצטמקות של צער, בצירוף הרגשה של עלבון. והרב אומר, אתם סגורים בתוך הקונכייה שלכם, אבל באים, באים גם מראי השם. אבל באים ממערב, באים מאשכנז. נאמר, באו עולים, עולים מגרמניה של הרב הירש, שכבר חיים בעולם שיש בו תפיסות יותר רחבות של החיים, וצרכים נוספים. אם אדם למשל רוצה להתפרנס, אדם רוצה ללמוד, לא, לא מדעים, מלאכה, כל דבר אחר. זה לא נמצא בתוך תוכנית הלימודים, זה, לא, זה אין, לא... לא לא נכנס פנימה שום דל של שינוי אה, בתוכניות הלימודים שהיו, כפי, ש, אה, כפי שלמדו בחיידרי ובישיבות במשך מאות שנים. והרם אומר שאלו שבאים מהמערב ומאורבא בכללה, שפספגו כבר מהרוחות, הם רוצים, לא חס ושלום, להרחיק את הקודש, רוצים את כל הקודש, גם להוסיף עוד. כמה וכמה דברים, כן, היום למשל לקרוא לזה לימודי ליבה, לצורך העניין, כן, עוד כמה וכמה דברים שהם נותנים איזושהי תשתית של uh, ידיעות שיעזרו לאחר מכן לאדם ליצור uh, בחייו דברים נוספים, חוץ מאשר ללמוד תורה. אז זה, זה הכוח אחד. הכוח השני הוא הבא מחדש. מאשר התגבר לרגלי המאורעות האחרונות שבארץ ישראל, ושהוכרו ביותר מאת אשר חילות אני הצעיר לפעול בארץ ישראל, כפי קוטניה שחנני השם, הוא הכוח אומר שחובתנו הקדושה הוא ליתן עוז ותעצומות לרוח השם אשר על עמו, ולרומם בכבוד את דגל התורה והמצווה, על ידי רכישתם של כל הכוחות התרבותיים הנהוגים בעולם. זאת אומרת, ההפך, זאת אומרת, עלינו לראות דברים שהם מאמצים את העוז ואת העצומות של רוח השם. כלומר, אנחנו חוזרים לארץ ישראל, ובארץ ישראל אנחנו מתחילים מחדש. אז למשל, אנחנו רוצים ליישב את ארץ ישראל, וליישב אותה, הכוונה היא לעסוק בחקלאות. אז צריך ללמוד חקלאות. אז צריך להקים בתי ספר שבהם ילמדו את עבודת האדמה. ביישוב הישן אין דבר כזה. למשל, אנשים אומרים, אנחנו רוצים להיות... ירא השם ולשמור את תורה ומצוות, אבל אנחנו רוצים להקים תעשייה, אז אנחנו עכשיו כך צריכים ללמוד ענפים שונים של מדע או דברים אחרים שייתנו בידינו את הכלים כדי שנוכל להתיישב בארץ ישראל ולפתח אותה. ולרומם בכבוד על כך את דגל התורה והמצווה, על ידי רכישתם של כל הכוחות התרבותיים הנהוגים בעולם, המאמצים את בעליהם ונותנים להם כוח, והנותנים אותם לחד ולכבוד בני אירועיהם. מה זה מה שהרב כותב, כותב כאן, נותנים אותם לכן ולכבוד בני ערב, הרב רומס כאן, שבעצם העולם מביט על העולם של היישוב הישן בבוז ובחוסר כבוד, וזה דוחה אנשים מלהיות שומרי תורה ומצוות. ובייחוד, הם זקוקים, המכשירים אותם למלחמת החיים ברוח איתן. כלומר, ברוח איתן הכוונה היא, כשדווקא מתוך שיש לך עמדה שהיא... אה, עמדה כלכלית איתנה, ואתה מרגיש מספיק מבוסס, אז אתה יכול לשמור את תורו ומצוות. ואם יש עניות מנוולת, ואם נמשיך לחיות על כספי חלוקה, הם אומרים, אנחנו לא רוצים את זה. לא, לא באנו מאירופה לארץ ישראל בשביל לחיות באופן הזה. ומסתכלים על אלו שממשיכים לחיות באופן הזה, שחיים על נדבות שלכם בגולה, באופן שהוא... בין מורי חמלה לבין בוז וקלון. אשר על כן סוברים אלו ששייכים לכוח החדש, כפי שהרב קורא להם, אם השמירה העיקרית והראשית להעמיד בראש את קוממיות התורה, האמונה והמצווה והיראה הטהורה, ניקח את כל נתח טוב מכל מקום אשר נמצאנו, ונאתר בו את רוחנו ואת מוסדותינו. אתם <ס> שמים <şu> לב. <anda> הרב אומר, הרב מזיב פה, הכל בעדינות, עם השמירה העיקרית והראשית, הרב אומר, אני יודע, ברגע שאתה אוסף קצת מהתרבות החיצונית, מעבר לתורה והקודש, אז אתה עלול לערער את האמונה בשמירת התורה והמצוות, וככה היה באמת. אנחנו רוצים מאוד, אומרים, אלה הבאים מחדש. והרב אומר, אני עומד בראשם במובן הזה שאני צריך להנהיג אותם. כי אני שייך ליפו במושבות, אני לא בירושלים. אבל, אבל הם מודעים לסכנה שיש בדבר. אבל אומרים, אדרבה, בואו נחזק ונעמיד בראש את קומץ התורה, האמונה, המצווה והיראה הטהורה. במדרגה שנייה, תשימו לב לביטוי, במדרגה שנייה אחרי תורתנו הקדושה, נלמד את בנינו וחניכינו את הלימודים השימושיים הנחוצים לאדם בחיים. זה בקיצור, זה המודל של ישיבה תיכונית. זאת אומרת, יש סדר בוקר, ויש, זו מדרגה ראשונה, ויש אחר צהריים או ערב, לומדים מדרגה שנייה, תלמודים השימושיים. נרגילם ברוח אמיץ ובתכסיס נאה, נשגר בפיהם את השפה הקדושה, שאם נוטלת כבוד ואוז לישראל בארץ ישראל, מה הכוונה? נלמד אותם לשון הקודש, לא יידיש, אלא נלמד אותם לשון הקודש, שזה בירושלים אס מלהזכיר. נוסף על צד הקודש והמצווה שיש בה. יש, יש מצווה לדבר בלשון הקודש. יש איזה מקורות לזה. נייסד בתי מלאכה בעד הנערים המוגשרים לזה, כדי שיתוכלו לפרנס את משפחותיהם. אז נעשה את ישיבות מקצועיות. וגם בבתים אלה, האלה, נשפיע את הרוח החי והפועל, המכיר את הדור. והמוכשר לחבב עליו באהבה את כל קודש השם אשר אהב. כלומר, באופן הזה, אנחנו נשאיר אותם בתוך המעגל של שומרי ה'. אם אתה לא נותן את זה, אז מי שלא רוצה את החיים של חלוקה, אז הוא, י... הוא ילך החוצה, כי אין לו אלטרלטיבה. ולכן הרב אומר, הזרם הזה, הכוח השני הבא מחדש, זה מה שהוא רוצה. והוא מקים, מתחיל להקים, כל מיני מסדות חינוכיים, מי שלא. הכוח השלישי הוא הכת החילוני לגמרי. כן, הרב קורא להם כת. אז כת לכאורה זה, זה, זה קבוצה קטנה, מובדלת, מובחנת. אבל כפי שאנחנו יודעים, הכת הזאת בסופו של דבר השתלטה על הכל. אבל כשהרב כתב את הדברים, הם עוד היו כת. המנער את חוצנו מכל קודש. המשים את ליבו רק את צורכי החיים הזמניים של היחידים ושל הכלל. ומתוך שאיפה זו הוא מייסד את מוסדיו, ובתי ספריו, ועורכות חינוכיו. הרב מתכוון פה לזרם החינוך החילוני, החילוני רדיקלי, שמבחינתו מי שהיה העגל כשהתבטא באיזשהו מקום, זאת אומרת זה שעמד בראש, ששימש סמל. אלא לזרם החילוני היה, הייתה הגימנסיה. גימנסיה העברית, גימנסיה הרצליה, שם כתב עליה דברים מאוד מאוד קשים. בואו נזכיר את זה בהמשך. מובן הדבר שהסחת דעה זו מן הקודש של הזרם הזה איננה נשארת רק פעולה בלתי מחייבת. כלומר, אין אצלנו קודש. אבל זה, זה, אצלנו לא, לא מלמדים קודש, לא מדברים על הקודש. זה רק זה אומר לא. כי אם שוללת היא ומחרבת. היא, היא לא, זה לא עמדה פסיבית, מין עמדה ניטרלית. כפי איך התפשטותה וכיבושיה את איתן חיי הקודש, ונוטלת את זיו החיים של אור השם ואת תורתו, מהמון גדול על האומה, ההולכת ומתיישבת בארץ ישראל. הוא אומר, הם הולכים ומתרחבים ומתפשטים, ומאלה שבאים לארץ ישראל, ביישוב החדש, הם הולכים ורוכשים את ליבם. כי... הם מציעים חיים מעשיים, חיים פורחים, חיים שעסוקים ביישוב הארץ, חיי מעשה, ויחד עם זה הם עוקרים את הקודש בחינוך שלהם. והרב מוסיף, כשהוא כותב במגודת ישראל, אבל אין אחד, שעם כל זה יש גם כאן תוכן גדול של חיים. אהבה לאומית חזקה ושאיפה ברורה ואמיצה לגדל את היישוב המעשי בארץ ישראל. לאמץ את רוח הדור. להיות הולך ומתקשר לארץ ולאומה ברוח לאומי היסטורי. לא לאומי קדוש, לא לאומי דתי, אלא לאומי היסטורי. שבכל נוכריותו, גנוז בו ניצוץ קודש חזק מאוד, הראוי להתעלות על ידי טיפוח של עדיין אמונות. מי שמדבר על מאמר הדור, לא סוג של. סוג של. זאת אומרת, הם רוצים ליישב את ארץ ישראל. והרב אומר, כפי שהוא כותב באורות, שהרצון הזה נובע מתוך מקורות עמוקים מאוד של אמונה ושל רוח השם אשר בקרבם, בלי שהם מודעים לזה והם אפילו לא יכולים לשמוע על זה. אם תגידו עם זאת הם יעלבו, מה פתאום? אני אליבא מהקודש? אליבא מרוח השם? נפניתי את גבי לכל הקניינים הללו, שבעיני הם מאוד חשובים, ובעיניי... אז אם כן, אין שלושת הזרמים. אם היום... הייתי רוצה לחלק, לא צריך לחלק, זה לפנינו. כלשה זרמים יש. יש הזרם של, נאמר, של אלו שלומדים רק קודש ורק תורה. שוב, התיאור שמופיע כאן, אולי לא, לא מתאים להם, או לפחות ודאי לרועה וחלקה, וגם על ש... כל פנים, בעיקרון זה נשאר אותו דבר. אנחנו עוסקים רק בקודש. ובכלל, ובזה יש היום דרגות שונות, בכלל, לגמרי לגמרי, 20%, 50%, ולימודי ליבה. זה, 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 זה נושא שכל הזמן... שכל אחד צונן את השני, זה, זה, זה לא חשוב, זה לא משנה לנו, אבל <laughs> לא, אני, זה לא הנושא. לא, לא אני רוצה לומר, זה קיים כתפיסה, אחד. שתיים, נאמר, המהותי דתי, שזה היה הכוח השני, שכפי שהרב אומר, זה לא פשוט, תדעו לכם, זה לא פשוט. משום שברגע שאתה מרחיב ואתה פותח, אז נכנסות גם רוחות זרות, ואם לא תאמץ את הקודש, אז עלולות להיות תוצאות הרות אסון. וכמובן, אז זה רבן מלכתי שמתנער לגמרי מהקודש. אז, אז שימו לב, עברו 110 שנים מאז שהרב כתב את זה, וזה עד היום. וזה עד היום. כבר מה שנוסד אז, והכיוונים שהתפתחו בארץ ישראל, אנחנו רואים שוב פעם בפרספקטיבה היסטורית יחסית מאוד ארוכה מאז ראשית היישוב החדש, לאחר מכן התקבע ו ו ו וקיים עד היום. שלישי, אבל היום מתחלק, מתחלק גם לשתיים, לאלה שהגדילו לזאת וגם שוללים את קיום. כן, אז יש... Oui, <Yes דבר בעצם. אז יש בזה פנים שונות, בכל דבר יש ורסיות. גם אמרתי דתי יש ורסיות. גם אצלנו היום יש תלמודי תורה, תורניים, ויש כאילו, ויש אחרים, ויש... יהודים שלוש דברים. וכל מיני. כן, לא, בחינוך ודאי, בחינוך ודאי. אבל בגדול, בשלושה זרמים, מאוד מובדלים, שהיום על פי החוק הם קיימים. כן? קוראי החינוך העצמאי, והחינוך העצמאי והחינוך זה אחד, למעלה למהלך תלמידי תורה, ועד היישוב הישן עד היום זה חלק אחד. יש חלק אחד, החינוך העצמאי דתי, זה הכוח השני, והכוח השלישי זה הממלכתי, שהוא הגדול, הוא הגדול. כן? הרב מוסיף, כדוגמתם של מוסדות החינוך המחולקים לפי שלושת הכוחות הנ"ל, הינם גם כן המוסדים המעשיים, מוסדי העבודה והחסד. וכך הם גם כן למוסדים הספרותיים, שלפרד אותנו לפרטיהם, ולהעמיד את הבירור כל אחד בפרט, אי אפשר במכתב זה, בין הפרטיות נוגע כל כך לענייננו. הרב אומר, יש שלושה זרמים חברתיים, שכל אחד מהם יש לו את המוסדות שלו, ואת החברות השונות שהוא מקים, כל אחד מהם. מאז ועד היום. עכשיו, מה, מה, מה הרב כותב? הרב כותב כך. שירותו לאגודת ישראל, לכנסייה המייסדת. ונראה ראש דבר אנוכי חושב, שהאגודה צריכה לבוא במשא ומתן עם כל בעלי הכוחות כולם. שימו לב, הרב ראה, בעיני רוחו, קיווה, ציפה, שאגודת ישראל תהיה אגודת כלל ישראל. אז עם כל בעלי הכוחות העומדים בראש המפעלים והמשפיעים היותר רשומים כולם, זה לקנות מושג ברור מכל עניין בפרטיות. כלומר, אני נתתי לכם סקיצה, נתתי לכם תמונה כללית מאוד, אבל אתם צריכים להבין שמה שיקרה כאן בארץ ישראל הוא הרבה יותר חשוב ממה שיקרה באירופה. אחת הסוגיות הנפיצות ביותר הייתה הסוגיה של יישוב בארץ ישראל, ואחת המחלוקות שהיו כבר בכנסייה הראשונה בגודת ישראל, הייתה סביב השאלה, האם בכלל אנחנו מתעסקים בארץ ישראל, או שאנחנו עוסקים רק בעם היהודי באירופה. רובו, מיליונים, כן, היו שם. פה היו עשרות אלפים. אז, אז איפה חשוב להשקיע? חשוב כבר לא, באירופה. בארץ ישראל יש ויכוח, היה ויכוח האם בכלל זה נוגע לנו, שוב בארץ ישראל או לא. היו כאלה שאמרו, לא נוגעים בזה, שלושת השבועות, אנחנו לא נוגעים שם. בכלל אסור לעלות לשם, אסור לעלות בחומה, השבועות עדיין קיימות. ולכן אנחנו לא, אנחנו לא מתחברים לשום דבר שקיים שם. והרב אומר, זה העיקר. זה קטן אמנם, אבל זה הקטן גדול יהיה, וכאן תיקבע דמותו של העם היהודי בדורות הבאים. והוא כמעט היחיד שראה את זה כך. וההיסטוריה הוכיחה זאת. לצערנו באופן ששליש מהעם היהודי הושמד, כן? בעיקר... העם היהודי באירופה הושמד בסופו של דבר, וחלקים ממנו באותה תקופה עוברים לארצות הברית, לאמריקה בגדול, וחלק גדול ממנו גם כן הולך ועובר סוג של מה שקוראים לו יום שואה שקטה, זאת אומרת התבוללות. והעצות צריכות להיות מתחשבות איך לבצר את המעמד של הכוח העתיק ההולך ונחלש. בפני מיעוט סיגולו לסדרי החיים. הוא אומר, הרב מתווה פה דרך. הוא אומר, צריך להבין, היישוב הישן, זה הכוח העתיק, הוא הולך ונחלש. ולמה הוא הולך ונחלש? כי יש נתק בינו לבין סדרי החיים. כלומר, העולם עף קדימה, עף קדימה ממש, והם נשארים מאות שנים אחורה, ואין הלימה בין החיים שם לבין, והתוצאה תהיה שהוא הולך והצטמק. וזה זרם אחד. ואיך, אז צריך לראות איך מחזקים אותם. איך מחזקים אותם, איך מחזקים. זאת אומרת, שם לכאורה אי אפשר לעשות שום שינוי, אי אפשר לגעת. ואיך להגביל את האורחות של הכוח השני המחודש באופן שילך ויחזק תמיד. והרב אומר, אבל הכוח השני המחודש, מה שקוראים הדתי-לאומי של היום, צריך לחזק אותו. למה? צריך להגביל את האורחות, זאת אומרת, גם הוא צריך משמר מאוד גדול, שהוא, שהוא, שהוא עלול בכלל להתפורר בפעילה דתית. ויהיה גם כן למגדול עוז, לכוח העתיק, לחבבו ולאמצו ולעזרו לשמור את סגולותיו המצוינות המיוחדות בו. זאת אומרת, הרב אומר, אם, אם הדתיים לאומיים יהיו חזקים, אז זה גם ישמור על היישוב הישן. זה הרבה מאוד מעניינת שכדאי היה להרחיב בה ולא עכשיו. איך הוא אומר? הרב אומר, באופן שילך ויחזק תמיד הכוח השני ויהיה גם כן למגדול עוז לכוח העתיק. יש איזה, צריך להסביר את זה, איך הציבור הדתי-לאומי הוא שומר על הכוח העתיק. אל תהיה דוגמה, מה שאני חושב. בחוד החנית של, של הציבור הדתי-לאומי עמדו ועומדות ישיבות ההסדר. ואני חושב שהעובדה שחלק חשוב מהנוער הדתי-לאומי גם למד בישיבות אבל גם שירת בצבא, זה היווה חומת מגן לעולם הישיבות כולו. היום Um, היום כבר, אתם יודעים, הנושא של השירות בצבא הוא כבר uh, פחות תופס מקום מרכזי, וגם חלקים מה, מהציבור הכללי גם כן לא כך uh, um, רואים בו את גולת הכותרת של העשייה הלאומית. Um, אבל פעם, כשמצבנו הביטחוני היה הרבה יותר קשה, וכל בחור וטוב נקרא לנשק, אז כהיו חלקים בתוך, ה... בתוך הציבור הישראלי שלא שירתו בצבא, זה היה דבר שהיה בלתי נסבל מבחינת הציבור הכללי. ומה ששימש חומת מגן זה העובדה שבחורים דתיים מתגייסים לצבא ומשרתים, הם גם בני ישיבות וגם משרתים בצבא. אז זאת אומרת, אפשר לומר את זה לשני הצדדים. כלומר, אמרו לי, אתם רואים, אפשר גם ללמוד תורה וגם לשלם בצבא. אבל אני חושב שהרבה יותר מזה, כמו אה, שאמרנו, כיוון שמהציבור הדתי הכולל חלקים מובחנים שירתו ב, ביחידות הקרביות, זה הרגיע את הדרישה כלפי הציבור הדתי בקלותו, ואני כולל את הציבור החרדי גם כן, את התביעה שכולם צריכים להתגייס. היום זה פחות מורגש, אבל כשהייתי בגילכם זה היה חריף מאוד. אז זה לא רק בזה, אלא גם, ב, אני אומר, גם, גם בדברים אחרים. כלומר, כשאין תהום שפעורה בשני ציבורים, אלא עובדה שהציבור הדתי-לאומי נמצא בכל שטחי החיים, בכל השדות, בשדה המדע, בשדה הרפואה והטכנולוגיה ובכל מקום ומקום, זה מקהה את המתיחות שבין הציבור הדתי לבין הציבור הכללי. כי, כי אנשים חובשי כיפה נמצאים בכל מקום והם משרתים את האומה. אמרו הציבור הכללי, yeah. אינו לא רואה ערך בלימוד התורה כשלעצמו. אבל כשהם מסתכלים על, על סך כל חובשי הכיפות ב, כ, כגוש אחד, אז רואים חלקים ממנו נמצאים, אז נמצאים בתוך המקומות הנדרשים, אז מילא זה מכה את המתיחות. ולכן התפקיד של הציבור הדתי-לאומי הוא תפקיד קריטי. בחוסן החברתי של מדינת ישראל, ואני לא אומר את זה מ, רק ממייד רוחי, אלא הדבר הזה בדוק בסקרים. בזמנו הייתי חבר במועצת יש"ע המתחדשת, ו, ועשינו סקר, סקר רחב, זה היה למעלה מאלף איש. וסקר, זה היה סקר חברתי, ושאלו שם שאלות רבות. הנזקרים, כלומר אלה שנאספו, היו... היו ציבור של המרכז, לא ימין ולא שמאל, אלא מרכז אפילו עם קצת שמאלה, של הציבור הישראלי. זה סקר שנעשה לפני כ-15 שנה. ו... ומה שנאמר, היו שם גם שאלות של כן ולא, היו גם שאלות פתוחות. וחלק מאוד גדול מהם אמר, שמי שמחזיק את, ה... את החברה הישראלית שלא של תתפורר, זה הציבור הדתי-לאומי. ואני חושב שחלק מהעניין זה זה. בגלל שהוא, הוא גם פה וגם פה, ועל ידי זה הוא, הוא יוצר את הקשרים של החברה שלו, שלא, שלא תתפורר. בנוסף נוסף מ-15 שנה, איננו לא יודע מה שנכון אז הוא נכון היום, עכשיו אנחנו נמצאים במקום אחר, בעקבות הרפורמה, והרעים הללו יש עכשיו מתיחות מאוד מאוד גדולה. אתם לא מודעים לה, או שכן, אינני יודע, אתם חיים בבית המדרש, אז אתה לא יודע מה נעשה בחוץ. יש מתיחות, אני מקווה שהדבר הזה יירפא, אנחנו נמצאים באמת במצב מאוד נפיץ, מאוד מסוכן. והרב אומר, לא רק הכוח השני, אלא גם איך להשפיע, כך הוא פונה לאגודת ישראל, איך להשפיע גם על הכוח השלישי החילוני, למעט כפי האפשרות, את ההריסות שהוא מביא בדרכו, את ההריסות, שהוא מביא בדרכו את מלאכו בזעם. כלומר, הרב אומר זה כמו איזה נחת שוטף, ששוטף ושוטף בזעם ובהון ובאומץ והוא שוטף את הנשמות. והרב אומר, איך למד תקיפי אפשרות? אתה יודע, אי, אי אפשר לבלום את זה לחלוטין, אבל אם אפשר אפילו למעט את, את, את הזרימה הזאת, את הקצב הזה. כשהוא מביא בדר, בדרכו את מלאכו בזעם, הוא באין פנות אל דת וקודש. ולנסות לעורר את רוח קדושת ישראל התמיר בכל הלבבות. שכל זרע יעקב באותה עמידה אפשרית, בזהירות, במתינות, בסגנונים שונים, לפי העניינים והמצבים המתחלפים. מה שהרב אומר לאגודת ישראל, זו תוכנית העבודה שלו. כלומר, אם אתה שואלים אותי מה הרב רצה, או מה הרב פעל, או מה הוא ניסה לפעול בשדה החינוך, הוא ניסה לעשות את שלושת המלאכים הללו. המהלך אחד הוא איך אנחנו משמרים את הכוח העתיק, איך אנחנו מכוונים בצורה נכונה את הכוח השני, היום קוראים לזה דתיים לאומיים, אז לא היה את השם הזה, ואיך אנחנו משתדלים להרגיע, להמעיט את ההתנגדות העזה לדת ולקודש של הכוח השלישי, החילוני. שפועל בכל עוז ליישב את ארץ ישראל, אבל זה, זה הולך יחד עם העקירה של כל קודש. עיברו נושא כלי השם, השם עמכם גיבורי החיל. אגב, זו הקריאה שהרב קרא בזמנו גם לעבודת ישראל באיגרת השנייה שלהם, אתם זוכרים, בתר שעין ג', סיים, סיים באותו פסוק, והרב מסיים ברח, ברחשי כבוד ורוממות עמוקים מאוד. ענייני דורש שלומם תמיד מררי קודש בציפיית ישועה משוכן ציון על עמו ונחלתו. הוא נמצא במקום הזה של ציפיית ישועה. אז מה למדנו? מה ראינו כאן? ראינו כאן איגרת שבה הרב פורס בפני אגודת ישראל, בעצם גם בפנינו. וגם בפני עצמו, הרבה פעמים כשאתה כותב למישהו אחר דבר מה, אז אתה די כך גם מחדד את המבט שלך. לכן יש ערך באגרת הזאת לעצמו, לדורו וגם לדורות שלנו. הרב מנסה לאפיין כל זרם, מהם התפיסות שלו ומהם החסרונות של כל זרם, מהם המעלות של כל זרם. תשימו לב, יש בכל אחד מהם מעלות וחסרונות. בעיקר כלפי הכוח העתיק הרב לא כל כך אה, כותב לחסרונות, הרב מאוד מאוד בעדינות מנסה לרמוז שצריך לראות איך, איך מחזיקים אותו, חשש של התפוררות, ובאמת אנחנו יודעים שמה שהיה לכאן כן ביישוב הישן, יישוב הישן התפורר בעצם, כמעט לחלוטין, ודאי, יישוב הישן התפורר, ובעצם הכוח העתיק קם מחדש, הוא נבנה מחדש אחרי הקמת המדינה, אבל אבל עם קום המדינה בן גורן היה סבור שהציבור הדתי ייעלם לחלוטין. הוא אמר, תישאר שמורי הטבע במאה שערים, טוב שם יש אגוז עיקש, לא נוכל לפורר אותו, אבל זה מה שישאר, וזה תהיה מעין שמורי הטבע, שאנחנו נביא את הירים ונראה להם, ככה פעם נראו אנשים דתיים. כלומר, הוא כל כך היה בטוח, במהלך שלו, של ריסוק כל החברות בישראל והקמתה של חברה אחת ישראלית, כפי שהורה בעיני רוחו, שהיה נדמה לו שכל הסיפור הזה ייעלם. וכור ההיתוך יצמיח יהודי חדש, כפי שהוא ראה אותו, הוא וחבריו, והוא נכשל. בעצם כמו אופחול, הציבור החרדי קם, קם חדש, וגם הציבור הדתי-לאומי היה במקום הזה, שבעצם מי שיצא ממוסדותיו, רובם, זאת אומרת, רובם פרקו על תורה ומצוות. היה גרעין, כן, אבל רובם פרקו על תורה ומצוות. רק לאחר מכן הוא התחיל להיבנות ולהתחזק, וזה תהליך של שנים רבות. זוהי הייתה הגייה של הרב אליהם, וכפי שאמרנו, פרספקטיבה של 110 שנים לאחור. מבנים שנשארו עד היום בצורות כאלו ואחרות, אבל הגרעין, הגרעין נשאר. זו זו זוגרת אחת מתוך רגעות נוספות שאני מבקש ללמוד ולראות איך הרב התמודד עם המציאות המורכבת והמסובכת מאוד שהייתה בארץ ישראל באותה תקופה. ערב טוב.